ערב טוב, אנחנו חדשות הוט. היום התפרסמו נתונים עגומים נוספים הנוגעים לילדים שלנו. כשהתיכוניסטים כבר מתנוונים בבית מרוב שביתה ולא רואים את קיצה, גם בבתי הספר היסודיים לא נמצא הרבה נחת. הציון הממוצע במתמטיקה בבחינת המיצב לכיתות ה' 56.9. עגום. התלמיד הישראלי לא חזק במספרים, כך מתברר. תוסיפו לזה את היעדר ההצטיינות בעברית או באנגלית, והשביתה בבתי הספר התיכוניים כבר לא רלוונטית. בקצב הזה, תלמידי היסודי כלל לא יצליחו להתקבל לתיכון. האם זה מקרה שכל הילדים בגן אחד ביפו הם ממוצא אתיופי? את הילדים שלהם, במקום ללמד אותם עם שאר הוותיקים, שמים אותם במקום כל כך סגור, עוד מגיל קטן בגטאות. אחרי פסטיבל עכו, מופע משירי דוד אבידן, מגיע לתל אביב. יותר מכל מה שהתקשורת אוהבת לעשות אותו, המשורר המוזר והמשוגע הזה. כשהשם של הסרט באנגלית מסובך מדי, אתם תחליטו איך לתרגם. אנחנו רוצים שהקהל באמת